טיפ כיצד ליהנות מהחיים. תעשו כל הזמן דברים שגורמים לכם הנאה. תתעסקו בתחביבים, תתעסקו בהתנדבות, תתעסקו במקצוע שהוא כמו תחביב. נכון, קשה למצוא, אבל אם תמצאו, אז בוודאי שזה יהיה טוב. אז פשוט תהנו מהבת זוג שלכם, תהנו מבני המשפחה שלכם, תהנו מטיולים בארץ ובחול, תהנו מהליכה ביחד עם הבת זוג שלכם, תהנו ורק תהנו.